ועכשיו ילדים יפה, בדיוק ככה, גם בהופעה. עכשיו אני אעשה את החימום 3 נונשקות. אולי אני אוותר על זה? זה מפחיד מדי. לעשות? טוב, זה עוד רק החימום. ולהתכונן עם הכפיים עכשיו. איזה קהל טוב יש לי. הצלחתי את הטריק עם הנונשקות. נשארתי בריא ושם. להחזיק חזק. איך לא ידיים? יותר מדי פלאפרות, אז מוכנים. מוכנים? להחזיק חזק. מחיאות כפיים למתנדב הצעיר ביותר. אחרונה חביבה. מחיאות כפיים למתנדבים. יאללה. הופעה ראשונה שלהם, כל הכבוד. זהירות, לפיד מתקרב. לאט, לאט. נראה אם יש לך דופן גם מילוק אחורי.